כשהגענו לבירקנאו, היה ערב, היו הרבה זרקורים והרבה כלבים, והייתה סלקציה, זה היה מנגלה, אז אני לא ידעתי שהוא מנגלה, והגעתי עם כל המשפחה. אני הייתה ילדה יחידה. הגענו עם דודים ודודות וסבא וסבתא, וכמובן הפרידו. אני שרתי עם אמא שלי, אז בדיוק בזמן הסלקציה באה אליי בחורה יהודייה שהיא עבדה שם ברכבות, שהיא כבר הרבה זמן בבירקנאו, והיא אמרה לי, את בת כמה? את? היא שאלה אותי, אמרתי עוד מעט בת 14, היא אמרה, את צריכה להגיד שאת בת 16. ואני אמרה, עכשיו, כמובן שאלו אותי, בת כמה את? אמרתי בת 16. ואז אני ואימא הלכנו לבירקנאו, לבלוק. שם היו תאים מאוד קשים, ואימא שלי מאוד נחלשה, ורקו אותה. לקחו אותה להשמדה. אני לא ידעתי. אנחנו לא ידענו מה קורה שם, פלינה. ראינו את העשן, כן, אבל לא, ואת הריח, אבל לא ידענו, לא תיארנו. אז אני שאלתי, אחרי שנקו את אמא שלי, אני שאלתי את האחראית על הבלוק, תגידי, אמא שלי לא חוזרת? איפה אמא שלי? אז היא אמרת, תסתכלי בשמיים, בעשן, שם אמא שלך. והבנת? ודאי, אז הבנתי אין לך אמא. אין לי אמא. אני נשארתי לבד. איך קראו לבלוק הזה? אז זהו, זה בגרמנית, אני לא יודעת איך קראו לזה, הימלפרט קומנדו, באותיות גדולות היה כתוב. ופשוט אלה בחורות שעוד מעט ייסעו לשמיים. הם היו בתחנה, ברגע הם היו ברזרבה. ומחרת מוקדם בבוקר העירה אותנו, והיא אמרה, עכשיו אתם יוצאים מפה בשקט, בשקט, מאחורה היו דלתות גם אחורה איפה שהביאו את האוכל, והיו גם קדימה. מאחורה אתם יוצאים בשקט, בשקט, כל 3 שורות האלה, ואתם יוצאים לעבודה. אתם יוצאים מפה, אני לא אתן לכם להישאר פה, היא הייתה נהדרת. קראו לה שושנה. וזה ככה היה. אז באמת לקחו אותנו לעבודה. אז לא ידענו לאן, ולא ידענו מה מחכה לנו, עבודה מאוד קשה. הגענו למחנה שקוראים לו הוכוויילר. ושם אנחנו חטפנו... איפה זה? באיזה... ליד ברסלאו. בגרמניה או בגרמניה. ושם חתכנו עצים. זאת אומרת, היו שם גם שבויים, בחורים, שבויים פוליטיים. במחנה אחר, אבל הם עבדו איתנו. הם חתכו עם מסור את העצים, ואנחנו חתכנו ככה. חתך לגזרים. גזרי עצים כאלה. כן. חתיכות קטנות. כן. וגם קשרנו, עשינו מזה חבילות עם חבל, וזה הם שלחו לגרמניה לאנשים פרטיים, לחמם את הבית ולבשל. המזל היה, זאת אומרת, המזל הראשון שלי, הנס הראשון שלי היה שאמרתי שאני בת 16, אז נשארתי בחיים. והשני היה שהצטרפתי לשורה, שכבר לא הייתי לבד, כי במפקד חילקו את הלחם, ואחד מהשורה חילקה לכל אחד בפרוסות, כל אחד קיבל פרוסה קטנה.
ואם הייתי לפני זה עם זרים, אז הם לא כל כך הקפידו. אבל לא שלחו אותנו לעבודה. עבודה נורא נורא קשה. היה כבר סוף נובמבר, לפחות, אולי דצמבר, היה כבר שלג. וקור, וברד, וגם שם עמדנו במפקד. הקור הזה. ולא היו לי מדים, היה לי איזו שמלה שחורה דקה, קיצית, משהו נורא, וכפכפים, בלי גרביים כמובן, בלי שום דבר. ושם עבדנו בחורף, שם חתכנו את העצים, ושם היו שומרים. לא, שומרים מהצבא הגרמנית, לא אססים, אבל שומרים קצת מבוגרים, 40, 50, היו איזה 6. והם תמיד הלכו מסביב לראות שאנחנו עובדים, שאף רגע לא לעמוד. תאמיני לי שלא היה לנו כוח לחתוך עצים. וקפאנו מקור. שם בחורות קפאו מקור, מרעב. ולי היה מזל גדול. אחד מהשומרים, את רואה, גם אלה יש לפעמים בן אדם. אחד מהשומרים בא אליי בשקט, הוא אמר לי, את יודעת, לי יש בת בגיל שלך, מאוד מזכירה לי אותך. אני רוצה, כשאת יכולה, כשאת רואה, היה להם מדורה. הם ישבו סביבות מדורות, הם היו מלובשים, מגפיים, מעילים, כובעים, כפפות. ישבו סביבת מדורה. והיה להם מרק חם ותה. ואנחנו כמעט ערומים, בקור הזה, קפאו הרגליים שלי עד לברכיים, ולכל הבחורות. שם מתו על ידינו הרבה. מהקור ומהרעב. ואז הוא אמר לי, שאת רואה כשאני לבד, והם עשו סיבוב גדול, די הרבה זמן. אם את רואה שאני לבד, תבואי, ניתן לך קצת תה חם לשתות, ואת גם תוכלי לחמם את הידיים. וככה עשיתי, והוא הציל אותי. הוא ממש הציל אותי. כי שתיתי קצת מרק חם, טיפה, קצת תה מתוק. וגם חיממתי את הידיים, כי הידיים שלי לא קפאו, רק הרגליים. חיממתי את הידיים, וכשהוא כבר הרגיש שהם עוד מעט יחזרו, אז הלכתי חזרה לעבוד. ואת זה עשיתי לפחות 3 פעמים. מאוד הקפידו שאנחנו נעבוד. מי שרגע עמדה, או הצטרכה שירותים, לא היה דבר כזה. לא נתנו ללכת לשום שירותים. ושם והם קראו לזה עונשים, כל מה שהם עשו איתנו, ואני קיבלתי מכה בכתף, עם קנה של הרובה. כמובן היה אסור שכואב, או לבכות, או לצעוק, שום דבר. החזקתי את השפתיים ואת הידיים, וסבלתי מאוד. זה היה רטון. וזה התעורר לפני 12 שנה, עד 12 שנה אני לא הרגשתי. וזה מהמכות. וזה מהמכות. עוד בסדר, תגידי. והרבה בחורות קיבלו אנשים, והיה קור נוראי. זה היה שלג, זה היה חורף, זה כבר היה דצמבר, ינואר, משהו כזה. היה מאוד קר, והיינו שם 1,000 בחורות במשלחת ששלחו אותנו לעבודה, ונשארו חיים 6. דודה של אבא יוסף הלכה, אחות אחת נשארה משתי האחיות. נשארנו 6 בחורות, כולם קפאו או מרעב, ואז לקחו אותנו למקום אחר, זה כבר לא היה מחנה, זה כבר היה סוף המלחמה. כבר החיילים התחילו לברוח, ולקחו אותנו לשטוטגרד. זה רחוק מברסלב.
הרבה הלכנו ברגל, והרבה גם לקחו אותנו ברכבות, ושם השתחררנו. וזה מקום ששחררו שם גם הצרפתים, גם האנגלים, וגם האמריקאים, אפילו רוסים. רוסים הגיעו לשם ראשונה, הצרפתים והאנגלים זה עיר שהיה מחולק אחר כך לארבע רובעים. שם השתחררנו. ואני מוכרחה להגיד שהחייל הזה, הוא הציל אותי. בזכותו אני חיה. בין כל הרשעים האלה, וכל האכזרים היו אכזרים נורא. והכל היה צריך מהר, ואני אומרת לך, אם מישהו שאל על שירותים, מה? בגרמנית, זה מה שאת צריכה? לעבוד. אבל מה עשיתם? ביער. או במכנסיים, או התאפקנו. לקראת החושך חזרנו. כשאנחנו הלכנו לעבודה ברגל, זה היה ליד ברסלב. וזה בכלל לא סיפרתי, כי זה לא אור. כן. אבל... לא, אני אומרת, האור הזה שהוא על הרקע השחור, ויותר אור. אז הלכנו ברגל, זה היה די הרבה הליכה שעה, משהו כזה, בערב. מוקדם בבוקר, ותושבים של העיר וילדים צעקו עלינו, זרקו עלינו אבנים. זה היה סיוט. ובחזרה, כשחזרנו, זה כבר התחיל להיות חושך, כי זה היה חורף. אז כבר לא היה אף אחד בחוץ. אבל בבוקר מוקדם שהלכנו, היו שם תושבים שצחקו וזרקו עלינו לא רק אבנים, כל מיני דברים. וצחקו עלינו, וצחקו, משוגעים, הנה המשוגעים באים. מי היה משוגע? כן. אז זה בערך הסיפור. שיגעון. לבד שחיים, בגיל 15. והיה לי עוד מזל גדול, שהצלב האדום לקח את כל הבנות שהיו מאוד חולות לאנגליה. והגעתי לאנגליה, וזה היה מזל גדול, כי שם ריפו אותי. הייתי חצי שנה בבית חולים. ובכלל, כשהייתי באנגליה, למדתי אנגלית, והלכתי לבית ספר. זה מאוד עזר לי, שלא באתי ישר הנה. זה אסור להגיד, אבל זה באמת מזל. כי פה לא היית מתקבלת כמו שצריך. לא, את יודעת, אז היה כבר פניצילין. כבר גילו את הפניצילין, ומי היה הראשון שקיבל? צ'רצ'יל. ואני קיבלתי כבר פניצילין ברגליים. קיבלתי כבר פניצילין, רק ככה הרגליים. כי יש בחורות שחזרו נכות. ולספר את זאת עם העיניים, מה? תספרי, אני עכשיו. טוב. שם במחנה. במחנה של העבודה? של העבודה בקור הזה. כן. היה בהוכוויינר. היו בנות, כולם קיבלו מכות. בשביל כל דבר הכי קטן מכות, עונש. וכל מיני עונשים. שלחו אותם ליער. והרוב קיבלו מכות. ואחד קיבלה מכות על הראש, ועיוורת, התעברה. ולא יכלו כבר לעזור לה, היא גם הייתה באנגליה. אבל לא יכלו כבר לעזור לה, כי זה היה משהו קשור למוח, לא לעיניים. היא חזרה עיוורת, והיא גם הייתה צירה, גם הייתה לבד. היא נחשבת לשש. מתוך השש. בתוך השש.
בתוך השש. אני הייתי 28 קילו כשהשתחררתי. מה הרגשת כשהשתחררת? זוכרת? בהתחלה לא הרגשתי כלום. לא היה לי לאן ללכת. הלכנו, מי שהיה קצת כוח, הלכנו לבתים של הגרמנים לגנוב אוכל, בגדים קצת. רק אחרי זה, כשבא הצלב האדום, התחילו להתייחס אלינו, אז כבר הרגשתי שזהו, אני חיה. הסיוט נגמר, אני חיה. רק אז. לפני זה כמעט היינו לגמרי... מזנחים. לא טיפלו. לא היה לנו רגש, אפילו לא לבכות. ככה אני הרגשתי, ככה כל הבנות שהיו איתי הרגישו. מתי פעם ראשונה בכית? את זוכרת? שחזרתי עם גדליה למחנה. עד אז הכל היה בפנים? לא דיברתי. לא דיברתי בכלל. הנכדים שאלו אותי פה ושם, ואצל ברוך כבר למדו על השואה בבית ספר. כבר היה משהו. לפני זה לא הזכיר את השואה בבית ספר. ואז הוא שאל אותי, אני כבר לא זוכרת בדיוק מה, אז קצת דיברתי, והנכדה הגדולה שלי, יערה, היא עשתה עבודה, אז אני קצת דיברתי, אבל לא את הזוועות, ולא... קצת, לא הייתי מסוגלת להוציא את זה, עד שלא חזרנו למחנה. ושם כבר דיברתי, שם פתאום נהייתי עדה. שאני בכלל לא רציתי לנסוע. נס שיש לי משפחה כזאת גדולה. טוב, זה בכלל, זה גדול מהחיים, זה קשור. לשמוע באמת מאיפה הגעתם, כן. אין מילים. נורא. ואני נורא מתרגשת שאני עם כל המשפחה ביחד באיזו שמחה. איך זה יכול להיות? שיכולתי להקים משפחה, שנשארתי בריאה בסך הכל בריאה, ויכולתי להקים משפחה.